שימו לב כמה בטיחותי הציפורניים, אפילו שאני מפעיל ממש לחץ, זה לא חותך, זה לא פוצע, זה הכי הרבה מתקפל. אתם רואים שזה גמיש כזה, מצד אחד הוא קשיח, מצד אחד גמיש. תראו כמה בטיחותי השם טבע בנו כלים שאנחנו יכולים להשתמש בהם בשביל לפתוח את התפוח. אז קודם כל אני רואה שהוא מעט אובלי כזה, אז קודם כל אני רואה שהקו שלי הולך להיות כאן, ויש שוב פעם עם הציפורן, פשוט מאוד מעבירים קו. שוב פעם אני אומר לכם, זה לא עובד עם כל תפוח, אני מקווה שעם התפוח הזה זה יעבוד. אופה, עבד. אנחנו עושים לו לרבע, דווקא זה החלק הכי קל ודווקא הוא מסתבך לי פה, אני מחליק. טוב, בוא ננסה לעשות עם הציפורן היותר גדולה שיש לי. ככה זה, לפעמים צריך ציפורן גדולה יותר. אתם רואים שהיא ארוכה יותר. טוב, אז אנחנו בוצעים אותו מפה, אוקיי? מפה הוא עובד. ועכשיו שימו לב, החלק הזה הוא החלק הכי קל בעצם. אנחנו רוצים לאכול רק את התפוח, בלי הקליפה שלו ובלי הזרע שלו. אז פעם ראשונה, פשוט מאוד שולפים את האזור של הזרעים. אחר כך מקלפים את האזור הזה ואת האזור הזה. אני קילפתי, ועכשיו מה שנותר לנו זה את האזור של התפוח שניתן לאכול אותו בקלות. באופן טבעי נשאר קצת אזור שהוא ליד הקליפה, אין עם זה בעיה. זהו, אני לא מתחיל עכשיו לחרסם ככה את כל ה... זהו, זה מספיק. אמור להישאר קצת ליד הקליפה. זהו. הפעם נעשה את זה פה. עושים חריץ. ואז... הופ, זה נבצע. איזה יופי. תראו כמה חשוב שהציפורן שלנו היא פשוט מאוד כלי עזר אדיר. כמו חפרפרת שנולדה עם הציפורניים שיכולה לחפור בארץ, אנחנו נולדנו עם ציפורניים שאנחנו יכולים פשוט מאוד מבלי להיפצע לפתוח את הפירות, וזה פשוט מאוד נפלא. אז יאללה.